קוראים לי טדי קאץ. היו לי כמה אירועים מוחיים, אני לא בטוח שאני זוכר את הכל. האירוע הראשון היה סביב הסיפור הזה. He's totally nuts. השכחתי את הדברים. אנחנו עם טדי קאץ גמרנו. לא דיברתי עם אף אחד על זה. מה, אני אספר לה שאני הייתי רוצח? כאן הם אמרו את הדברים. אתה יכול לקחת את הקלטות, אבל היזהר, היא ירדפו אותך כמו שרדפו אותי. השתוללו בטנטורה, זה היה משהו נורא. אלה הקברי האחים של הכפר הזה. יש בית הקברות שם, נעשה שם חנייה. זה לא אופי שלנו. אנחנו עם טהור. לא היה טבח, זה לא נכון. היה סיפורים. Ethnic cleansing, which is what happened here, is exactly executed like that. There's no big program. היינו צוציקים, בני 18, כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. כמה נהרגו? איזה 270-80 אני קברתי אותם. לא היה ולא נברא. I don't believe witnesses. I don't believe witnesses. Available now on video on demand.